איפה אתם אנשים? איפה אתם? מה שלומכם? כאן תומר חן ריחן המטר בונים בית. עדיף לחתוך ממה, להוסיף תזכרו את המשפט הזה, אישה חכמה מאוד לימדה אותי, אז תלמדו גם אתם איך מונעים פחת גבוה בחדרי הרחצה שלכם, איך מתכננים, תעקבו אחרינו, על זה אנחנו הולכים לדבר היום. מתחילים. איפה אתם? מה שלומכם? כאן תומר חן ריחן המטר בונים בית, ונמצא פה עם גל. הבטחנו לכם פריסה לחדר אמבטיה, לבית שאני מלווה. בוא נדבר על זה. יאללה, מגניב. יש לי אמבטיה, בעצם חדר מקלחת, 2.58 על 1.48 מטר, זה הגודל. נכון. עד גובה 2 מטר. בחרתי עריכים 40 על 1.20 מטר, וכמה אני צריך להזמין? דברי איתי. יש לך כתב כמויות? נתנו לך איזושהי... כן, 16 מטר, היא רשמה לי על הנה, פה. 16 מטר מרובע על המקלחת הזאת. אוקיי. ואתה אומר שבחרת עריכים בגודל של 40 על 1.20 מטר. נכון. אוקיי. אם אני מבינה נכון, ואני מסתכלת על הפריסה, הגודל של הקיר הוא 1.48 על 2.56. זאת אומרת שמבחינת הפריסה יש פה פחת שהוא יחסית גבוה. למה? בוא נסתכל על זה רגע ביחד. אם אנחנו מסתכלים על החזית, אם יש לנו חדר אמבטיה, זה החדר שאנחנו נכנסים, בעצם פה לפי התוכנית יש חלון. נכון. הקיר הספציפי הזה, לפי מה שרשום, זה 148. והקיר פה זה 2.58. אם אני רוצה לפרוס את החיפוי הזה בצורה יפה, יש שתי אופציות. אפשר לקחת את המרכז של האריח ובעצם לפרוס אותו בצורה כזו, ואז יהיה לנו יחסית עריכים שהם פחות פרופורציונליים. אם אנחנו לוקחים, יהיה לנו בערך... זאת אומרת, מה המידות פה? זה יישאר 75 על 40, משהו כזה, כי זה 1.50 מטר. בעצם האריח שלי, העמידה הכללית, היא 1.20 מטר על 40. זה 1.48 מטר, לא 1.50 מטר. כן, נגיד, אני כמעט 75 על 40. המידה של האריח עצמו היא 20 על 40, זה אומר... כמה? 120 על 40. 120 על 40, כן. זה אומר שאני לוקחת ומורידה. זאת אומרת, אני חותכת 120 ומגיעה ל-75. זאת פריסה בעצם באופציה שהיא נכונה לקיר הזה. הפחת פה יחסית פחת סביר, והוא סבבה. לעומת זאת, אם אני הולכת לקיר, שהוא קיר של, הקיר הצידי, שהוא זה, 2.58, שסתם דוגמה זה, יש עליו ארון, אסלה ומקלחון. נכון. בואו נסרטט את זה, שנבין איך עובדת הפריסה שלנו. יש פה בדרך כלל תהיה קובייה של האסלה, ויש לנו פה בעצם את המקלחון. אז אנחנו נרצה לפרוס את הקיר הזה עד גובה של 2 מטר, אוקיי? אז 40, יש לנו בעצם 5 עריכים. אז נגיד 1, 2, 3, 4, 5, נגיד. וזה אומר שיש לנו 2.58. האריח אמרנו זה 1.20 מטר. כן. אז יש לנו בעצם 2 עריכים, שזה ייתן לנו, ועוד 2 עריכים ייתן לנו 2.40, ואז יישאר לנו בעצם חיתוך של 18 נוסף. עוד 18 סנטימטר. כן, עכשיו צריך להחליט אם עושים את ה-18 בקיר הזה, או שרוצים לעשות את ה-18 פה בתוך המקלחון. אוקיי. אני חושבת שעדיף, אם כבר מדברים מבחינת פריסה, שבתוך המקלחון יהיה אריח שהוא 1.20 מטר שלם, 1.20 מטר, וזה עוד 18. אז הגענו ל-258. מה שאומר שהפחת על הקיר הזה הוא יחסית גבוה, כי ה-18, החיתוך הזה, אני צריכה לקחת את האריח של 1.20 מטר שדיברנו. לחתוך ממנו. אני לוקחת פה 18, ולוקחת 18, והלב של האריח, הבטן, הולך לפח. הבנתי. אוקיי? אז לקחת את זה בחשבון. יש דרך נוספת גם לפרוס את הקיר הזה, אם אנחנו נלך שנייה, אפשר לפרוס את הקיר הזה אחרת, ואת זה אנחנו עכשיו נחשוב ביחד אם זה נכון. גם אני לפעמים תוך כדי חושבת, אם אני לוקחת 1.20 מטר, זה 258. אז אני יכולה לקחת 3 עריכים, 3 יחידות על קיר, ופשוט יכול להיות שהפריסה תהיה יותר נכונה לי. 1,
לגודל של המקלחון, אני פורסת את האריח למקלחון, 1 למכל הדחה, אוקיי? זה אני חותכת אותו במכל הדחה, וממשיך מעל הארון. ובעצם אני צריכה 3 יחידות. 3 יחידות האלה זה 1.20 מטר כפול 5, 1.20 מטר כפול 0.4 כפול, יש לי על קיר כזה 3 כפול 5. 3 כפול 5, יש לי 15 עריכים. אז אני צריכה לקיר הזה 7.2. רק לקיר הזה? רק לקיר הזה, יש לי 7.2 עם הפריסה הזאת. ולקיר המקביל כמה? יש לנו עוד 7.2 לקיר השני, כי אנחנו צריכים להמשיך את הפריסות. ובקיר הזה של המקלחון, אני מעריכה שיש לנו משהו כמו 5 מטר. זאת אומרת, בפועל, בנטו, ברגע שאני הלכתי... רגע, מה שהיא רשמה לי 16 מטר זה ברוטו? 16 מטר זה נטו. נטו. אם אני דווקא הולכת וחוזרת לפריסה הזאת, בפריסה הספציפית הזאת יש הרבה פחות פחת. אוקיי. בפריסה הזאת יש הרבה פחות פחת, ונכון לבדוק שוב את גודל האריח כנגד הקירות, ולעשות התאמה. למשל, אם היינו עכשיו לוקחים אריח של אורך מטר, אם היינו לוקחים אורך מטר, אז הפחתים שלנו היו הרבה יותר קטנים, והמטר, האריח עצמו, הוא קטן יותר, אז הפחת עליו הוא נמוך יותר. אז היינו לוקחים מטר אריח למקלחון, וממשיכים את המטר מאחורי האסלה, שקצת חודר לתוך הארון, ועוד אריח שלם. זאת אומרת, היו לנו 3 אריחים שלמים כמעט על קיר אחד, גם מבחינת הפריסה זה יותר יפה, כי יש פחות חיבורים. האריחים נשמרים בשלמותם, ולא נשארים לנו כאלה פינות של 18 סנטימטר, שהן קטנות, כן. וגם החומר הולך לאיבוד. הבנתי. אז אם אני מסכמת לך, לבחירתך, אתה אומר, האריח שבחרת 40 על 1.20 מטר פחות נכון, לדעתי נכון לעבוד פה באריח של עד גודל של מטר, על מנת שהפחתים שלך יהיו נמוכים יותר. זאת אומרת, תבחור אריח של מטר דווקא, על? 1.20 מטר ספציפית לחדר הזה. 30 על מטר, 35 על מטר, הבנתי. משהו שהוא עד מטר, הבנתי, יכול להיות גם 30 על 90. כי אז אנחנו בעצם לא מבזבזים את ה-18 סנטימטר האלה שראינו מקודם. הפחת הוא נמוך יותר, זה לא משנה 18, זה יכול להיות גם במקרה 24. הנפל הוא גדול והאריח הוא יקר, 40 על 1.20 מטר הוא אריח יותר יקר מ-30 על 90, ולכן הנפל הוא יקר. כדאי להיצמד לתוכנית ולהסתכל על גודל הקיר ולנסות להיצמד בגודל האריח שהכי מותאם. זאת אומרת שהפאזל ייכנס לי הכי יפה בקיר, שהקיר יקבל פריסה שהיא פריסה נקייה ויפה של הקיר במינימום חיתוכים. ואני תמיד אומרת, תמיד לחתוך מאשר להוסיף תזכרו את זה, תזכור את זה, את המשפט הזה בפריסות, זה מאוד מאוד חשוב. תחזרי על זה. כדאי להישאר בכמה שיותר עריכים שהם בשלמותם, וככה הפחת שלנו יהיה. שזה אני צריך, לא אני, האדריכל שלי צריך, נכון לעשות את זה? אחרי שאתה בא לחנות ואתה תבחר את האריח שמצא חן בעיניך, ואנחנו ביחד נסתכל על התוכניות, לא תיקח עכשיו אריח של 1.50 מטר, אם הקיר שלך הוא, סתם דוגמה, 1.30 מטר. זה לא הגיוני לקחת דבר כזה, אוקיי? כי הנפל הוא מאוד מאוד גבוה. אבל לעומת זאת, אם הקירות שלך, למשל, 2.58, ותיקח 2 עריכים שהם 1.50 מטר, אז הנפל הוא נמוך, אתה משתמש ברוב העריכים בשלמותם. עכשיו הדוגמה שלנו פה, אם אני צריך להזמין, כמה מטר אני צריך להזמין סך הכל? כרגע, אם אנחנו נעשה את הפריסה לפי מטר על מטר, אתה תצטרך נטו 20 מטר. נטו. שזה 4 מטר מעבר למה שהאדריכל רשם. 4 מטר מעבר לפוליליין, כי בעצם אנחנו לקחנו את העריכים, ופרסנו אותם וירטואלית. על ה-20 האלה שאת אומרת לי, אני צריך להוסיף עוד פחת? עוד 10%. זאת אומרת 22 ברוטו. מומלץ 22 ברוטו. הבנתי. כן, חשוב מאוד. אוקיי, עזרת לי. וכן, בהצלחה. תודה, המלכה.